עולם שבו כולם חושבים אותו דבר, מחפש את המקום שבו הזמן נגמר, מנסה להתקדם בתור הגדול, להיות חזק ולא ליפול. כל כך הרבה דרכים, כל כך הרבה עצות, המון המון שבילים ואין סוף אפשרויות. בחושך מסביב יש נקודה אחת שלו, היא בתוכי ובה אני יכול לבחור. יכול. ואני מאמין בעצמי, כי אני זה אני והאמת בתוכי. ואם רק אסתכל בליבי, אמצא את הדרך שלי.